קוראים לזה שמחה. כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות. גם האף פתאום שמח. האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה. גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות, ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. שיר לשמש, כתבה ריקי זקן. שלום לך, שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני שמח. שלום לך, שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש, תראו כמה היום היא עליזה. ואני שמח, שר שיר לשמש, ביום קיץ זורח. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים. הוא מתח משושיו, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעימה עוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. הירח החמוד, כתבה ריקי זקן. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן לישון. נעצום נא את העיניים, נסגור את החלון. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין פרצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן כוכב. הגיע הזמן במיטה לשכב, קצת על הבטן, קצת על הגב. הזמן לחלום עכשיו. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח
אין פרצוף חמוץ. הירח נח ונוח. הירח חמוד. חבר חדש, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. לבוש היטב בחליפת חלל, תחילה לא הבחנתי בו בכלל. פתאום הוא הוריד את הקסדה, שאל האם אוכל הרגע להחזיק לו אותה, הושיט ואמר תודה. לא ידעתי אם לילדים זה מותר להכיר פתאום חייזר. החזקתי את הקסדה, היא הייתה קשה, אמרתי לו בבקשה. הזמנתי יום אחד חייזר לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. לא הייתי בטוח אם מותר לשאול חייזר מה הוא מרגיש. הבטחתי שאשמור לו על הקסדה מכל משמר, אם זה יגרום לו להיות יותר מאושר. אבל אז אמר החייזר שהוא לא רוצה יותר להיות חייזר. סיפר שהכוכב שלו קר ולעיתים מנוכר, ועכשיו הוא החליט שהוא נשאר. אז הזמנתי אותו שוב לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. שאלתי אותו מה יגרום לחייזר לשוב לביתו ולהיות מאושר. הוא ביקש והבטחתי שנשאר חברים לתמיד. לא ידעתי איך בדיוק אפשר לשמור על קשר עם חייזר, אבל הבטחתי כדי שהוא יהיה מאושר. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. מנגינת הלילה, כתבה ריקי זקן. הלילה נושב בין צמרות העצים, טל מנצנץ בין עלים, רוח שרה ושותקת, ואתה שמח לגלות שהרוח יודעת כיווניה לשנות. והיא באה, מתיידדת, נושבת וחולפת לאיזה כיוון אחר שמתחשק לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. באה לסוח ונושבת לנוח. לילה לילה, מנגינה משנה לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן.
א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א' ראשונה, אני אוהב תמיד בהתחלה. א' אהבה, היתר אחר כך בא, בא גם דה וה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. אהבה היא מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים, אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח, אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.